אתם מרגישים שאוכל כל הזמן מעסיק את הנוער שלכם? המשקל והנראות מעסיקים אותם? וכל ניסיון שלכם לעזור רק יוצר מתח והתנגדות. אתם כל כך רוצים לעזור להם, אבל לא בא לכם לתת להם עוד דיאטה שיחוו עוד כישלון. זה לא הכיוון. יש דרך אחרת. בשביל זה יצרתי את תוכנית מיילופ, תוכנית ליווי תזונתית דיגיטלית לבני נוער. תוכנית שמלמדת איך לחיות עם אוכל בלי מלחמות. איך זה עובד בפועל? הנוער יקבל כל יום סרטונים ממש קצרים עם מסרים ברורים במיוחד בשבילם. משימות קטנות, קצב אישי, הדרגתי, חוויית הצלחה, קבוצת ליווי סגורה ותומכת, שפה בגובה העיניים וללא שיפוטיות. התוכנית גם כוללת ליווי הורים והכוונה לאורך הדרך. גם אם הילד שלך חווה כישלונות ואכזבות, אפשר לייצר שינוי. אבל השינוי הזה חייב לבוא מהם, וחייב להתאים להם בקצב שלהם ובשפה שלהם. תכלס, זאת בכלל לא דיאטה. זה פשוט כלים שעובדים לתחזק שגרה בריאה, ולבנות יחסי שלום עם אוכל, כדי להצליח להתנהל בעולם של שפע.